אדם שהרג בשוגג, הוא באמת לא התכוון להרוג, וקרה מקרה שהוא הרג בשוגג. אז כידוע, זה שהרג בשוגג, הדין שלו שצריך לצאת לגלות. רש"י מיד בפרשה שואל שאלה, ואם תאמר, למה תצא זאת מלפניו? מסכן, אחד טיפס על הסולם, הוא היה בטוח שהסולם בסדר, היה שם אחד מתחת לסולם, פתאום התברר שהסולם היה רעוע, הוא נפל, הרג אותו. זה שנהרג, מה עשה? מה קרה? וזה שהרג אותו, שצריך לצאת לגלות, מה קרה? מה הסיבה שזה קרה הדבר הזה? זה רש"י מיד שואל, ולמה תצא זאת מלפניו? אומר רש"י, זה שאמר דוד המלך בספר שמואל, ומשל הקדמוני, כאשר יאמר המשל הקדמוני, מרשעים יצא רשע. אומר רש"י, מה היה פה? מה הסתתר במעשה הזה, שלכאורה זה קשה? מדוע קרה מה מסכן זה שטיפס על הסולם וזה שישב מתחת לסולם? אומר רש"י, המשל הקדמוני, המסביר מה זה המשל הקדמוני, זה התורה. התורה מגלה לנו את הסוד הזה. אם קרה כזה מקרה, סימן שיש לזה סיבות, יש לזה סיבות נסתרות. זה שעלה על הסולם התחייב בגלות עוד קודם לכן, אולי בגלגול הזה, אולי בגלגול אחר, אבל הוא לא קיים את, לא קרה שהוא באמת יצא, בפועל הוא לא יצא לגלות. וזה שנהרג היה חייב מיטה, אבל לא היה עדים להמית אותו, לכן הוא יצא, לא עשו לו שום דבר. אומר רש"י, הפסוק, הפרשה הזאת מגלה לנו, והשם עינה לידו, פירוש הדבר, תדע לך שהכל זה בהשגחה פרטית. זה שעלה לסולם והרג ויצא לגלות, נגזר עליו גלות, היה באמת חייב עוד קודם לכן גלות. וזה שנהרג היה חייב מיטה עוד קודם לכן. וכאשר אנחנו בעולם הזה לא יודעים איך לקיים את הדין, אז צריך לדעת, משפטי השם צדקו יחדיו. מה הכוונה? משפטי השם אמת צדקו יחדיו. אם אין צדק פה, יש צדק למעלה. זה צדקו יחדיו, בלשון רבים. כשאנחנו לא מצליחים לקיים את הצדק למטה, כי לא תמיד אנחנו יכולים, אז הקדוש ברוך הוא דואג כבר שיצא הצדק. כך אומר רש"י בפרשה שלנו. ובאמת, כאן אנחנו לומדים יסוד מאוד מאוד גדול על כל החיים שלנו. הרבה פעמים קוראים לנו כל מיני דברים שאנחנו לא מבינים. למה זה קרה? אדם פתאום מפסיד ממון באיזה עניין, באיזה עסק, או יש כל מיני בעיות בבית, או יש לכל אחד, ברוך השם, בדור שלנו יש בעיות עם עצמו. קוראים לנו כל מיני דברים שאנחנו לא מבינים בעצם מה הסיבה. זה יסוד גדול שאנחנו רואים את זה בפרשה שלנו. והשם עינה לידו, תדע לך, אין דבר שהוא לא בהשגחה פרטית. לא תמיד אנחנו יכולים לפתור את זה בעולם הזה, כי אנחנו לא תמיד יודעים, אבל אין, הקדוש ברוך הוא דואג לכל דבר ודבר. לכן הרבה פעמים אנחנו חווים, עוברים עלינו כל מיני מצבים שאנחנו בעצם לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בדבר הזה. כתוב בספרים הקדושים, כמעט כל הספרים הקדושים מביאים את היסוד הזה, כאשר קוראים לנו כל מיני דברים לא כל כך נעימים, שקצת קשה לנו להבין מה קרה, יש בזה יסוד מאוד גדול. אומר בעל הלש של שבוע והחלמה בספר שנקרא ספר הדעה, ולפעמים הקדוש ברוך הוא שולח בן אדם לכל מיני מצבים, לכל מיני מקומות, ויש בלשון שלו, כך הוא אומר, אני אומר את הלשון של הבעל הלש של שבוע והחלמה, ולפעמים הקדוש ברוך הוא שולח לבן אדם לגרוף את הביבים, הוא שולח אותנו לגרוף ביבים, והאדם מתרעם בתוכו, למה זה קורה לי? למה אני עובר את כל הדברים האלה? אומר בעל הלש של שבוע והחלמה, תדע לך, זה מסודות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. בוודאי כל מה שהוא עושה, בוודאי הכי מדויק, הכי טוב והכי נכון, הכי אמיתי. מה עלינו לעשות כשקורה לנו כל מיני דברים כאלה ואנחנו לא מבינים מה רוצים מאיתנו? פה אומר הלש של שבוע והחלמה, האדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא בוודאי עושה לו את הטובות הכי גדולות שיכולות להיות, ואין טובות יותר גדולות מאלה, וכל מה שעליו לעשות זה רק לקבל באהבה ובשמחה את כל מה שעובר עליו. זה היסוד. היסוד הגדול זה, כי היצר הרע, במקום שאנחנו לא מבינים, היצר הרע בא ומנסה להכניס אותנו לעצבות, לכעסים, להקפדות, לפעמים לפחדים, לכל מיני תחושות הלב מאוד לא נעימות. אתה יודע לדעת שזה עיקר,
זה עיקר הבירור של האמונה בעולם שלנו, זה במקום שאנחנו לא מבינים, במקום שאנחנו לא מבינים, שמה להתחזק מאוד באמונה, ולדעת שבוודאי כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה הכל לטובתנו הנצחית. אבל לפעמים יש מצב שגם שאדם יודע את זה, וגם אומרים לו את זה, יש לו חברים, ברוך השם, מתחזקים ביחד באמונה, ואדם לא יכול להעיר את זה בתוך ליבו. מדוע? כי הלב עכשיו נכנס לכזאת כבדות, לכזה הרגשה של עצבות, או שהוא כועס, או שהוא מקפיד, שהוא לא יכול, הוא לא יכול עכשיו להתגבר על המקום הזה, הוא לא יכול לצאת מהמקום הזה. רבנו אמר, על ידי ריקודים ומחיית כף ממתיקים את הדינים. מה זה העניין הזה של ריקודים והמחיית כף? דבר ראשון, צריך לדעת מה זה ריקודים. אנשים חושבים שהם יודעים מה זה ריקודים, אבל יש הלכות ריקודים, צריך ללמוד בשולחן ערוך הלכות ריקודים. זה כתוב ב... הרב עובדיה יוסף, בחווה דעת חלק ד', הוא אומר, הרי לפי דעת מרן אסור לרקוד בשבת. כידוע, יש מתירים, אבל דעת מרן שאסור לרקוד בשבת. אז הרב עובדיה דן בדבר הזה, אז הוא אומר כך, מה שמסתובבים במעגל ושרים, אז מותר, גם לספרדים מותר לעשות את זה בשבת. מדוע? כי זה לא נקרא ריקודים. זה, אין לזה דין של ריקודים. מה זה ריקוד? אומר הרב עובדיה, ריקוד זה רק שאדם מרים את שתי הרגליים באוויר. אם רגל אחת מתרוממת באוויר, אז זה עדיין לא ריקוד. אז לרקוד באמת, לצאת ידי חובת ההלכה בריקודים, חייבים להרים את שתי הרגליים באוויר. ברגע שאדם מרים את שתי הרגליים באוויר, אז הוא נקרא רוקד. מה שרבנו אמר, שעל ידי ריקודים ממתיקים את הדינים, הכוונה זה להרים את שתי הרגליים, צריך להרים את שתי הרגליים באוויר, אבל צריך לכוון בזה כוונה גדולה מאוד. כתוב, ארורה האדמה בעבורך, כשאנחנו הולכים על האדמה, שם יש את הכללה. ומהי הכללה? בצוון תוכלנה. כל העצבות והכעסים וההקפדות שיש בעולם הזה, זה הכללה מחטא אדם הראשון. אנחנו רוצים להתנתק, להיפרד מעל הבחינה הזאת, אז לפעמים צריך לדעת שמה שאנחנו מדברים, מה שאנחנו מתחזקים, לא מצליחים להוציא את הלב מתוך הכבדות שלו. באותו רגע אדם צריך לה, אין ברירה, באותו רגע אדם צריך לעשות, להתחיל להרים את שתי הרגליים באוויר, לקפוץ. כשאדם קופץ, הוא מרים את הרגליים, הוא מרים את הנפש, את הנפש שלו מהאדמה, מהעיצבון, מהעצבות ומכל הכבדות הלב. אז האדם יכול לצאת באמת, להשתחרר מכל התחושות הקשות. אז זה מה שרבנו מכוון, שהוא אומר, ממתיקים את הדינים על ידי ריקודים, מחיות כף וריקודים, זה הכוונה שאדם מכוון, עכשיו אני קופץ באוויר כדי להתנתק מהעצבות, באדמה, מה זה האדמה? האדמה זה כל הדמיונות של העולם הזה, כי באמת, רק אדם עצוב רק מהדמיונות, לא מהאמת, כי האמת היא שהכל לטובה, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה, אבל המדמה, כוח המדמה, מראה לנו כאילו יש פה עכשיו מצבים הכי קשים, הכי חריפים בעולם, מזה אנחנו יחסים לעצבות. לפעמים אפשר בשיחת חברים, בתפילה, בהתבודדות, במחשבה לעלות מעל זה, אבל צריך לדעת, אם אי אפשר במחשבה או בתפילה או בשיחת חברים לעלות, אין ברירה, שאדם יסגור את עצמו באיזה חדר שלא יחשבו שהוא משוגע, או שיש לו עוד כמה חברים שמבחינת משוגעים, ולהתחיל לקפוץ באוויר, ולכוון, שעכשיו אני מרים את שתי הרגליים באוויר, אני מתכוון להתנתק ולעלות מעל המדמה, האדמה זה המדמה, זה כל הדמיונות, זה מה שכתוב, ארורה האדמה בעבורך, זה שכל הארור, כל הנחש, הוא יכול לפעול בתוכנו בבחינת הדמיונות, בבחינת המדמה. וזה הסוד מה שכתוב במדרש, שיוסף הצדיק היה 12 שנה בבית האסורים, והיה איש כפוז, וכתוב במפרשים מה זה איש כפוז, היה מפזז ומקרקר. אז יוסף ידע את הסוד הזה. אז כל פעם שהיה מתגבר עליו העצבות בבית האסורים, הוא לא ידע מתי הוא יצא. יוסף לא ידע מתי הוא יצא וישתחרר מבית האסורים. אז יוסף היה יודע את הסוד הזה, והיה מקפץ, והיה קופץ, ככה 12 שנה הוא קפץ, והיה מרים את שתי הרגליים באוויר, ומזה יכל להשתחרר מכל הכבדות של הלב, ועל ידי זה זכה לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין. מובא בספרים הקדושים, שכל מה שהוא הכניע את פרעו, כי בשעה שהוא בא לפרעו, פרעו שהיה שורש מאוד מאוד גבוה בתומה,
פרעה ידע סוד, כדי להכניע אותו, להכניע כוח בתומה, חייב להיות מצד הקדושה צדיק שהגיע לשורש יותר גבוה בקדושה ממה שהרשע הגיע לשורש בתומה. כי אם הרשע יותר גבוה בתומה מהצדיק בקדושה, אז הצדיק יכול להכניע, אז הרשע יכול להכניע חלילה את הצדיק. כדי שהצדיק יוכל להכניע את הרשע, הוא חייב להגיע לשורש יותר גבוה בקדושה. לכן מובא בזוהר הקדוש שבשעה שיוסף בא אל פרעה, פרעה בחן אותו. הוא סיפר לו את החלומות שלו, אבל הוא לא אמר את החלומות בצורה מדויקת. הוא רצה לראות אם יוסף כזה גבוה בקדושה, לא שהוא יודע את הפתרונות של החלומות, שהוא יודע גם מה הוא חלם. אז הוא אמר לו, הפרות יצאו מהצד הזה של היור. אז יוסף תיקן אותו, אמר לו, לא מהצד הזה, הם יצאו מהצד השני. הוא אמר לו, השיבולים צמחו באופן כזה. הוא אמר לו, לא נכון, הם צמחו באופן כזה. אומר הזוהר הקדוש, עד שפרעה שאל את יוסף, תגיד, כשחלמתי את החלומות, אתה היית מאחוריי? אתה הסתכלת בחלומות שלי? מאיפה אתה יודע? ואז אומר הזוהר הקדוש, אז פרעה הבין שיוסף יותר גבוה ממנו, יותר גבוה ממנו. כי יוסף זכה להגיע עד לשורש של כל הבחינה של הקדושה. זה נקרא קוצו של יוד. הוא הגיע עד לקוצו של יוד של שם הוויה. וזה מה שכתוב, מקץ שנתיים ימים, מקץ שנתיים ימים פרעה חולם, מקץ זה מקוץ, שיוסף הגיע עד לקוץ של האות יוד, ופרעה יכל להגיע עד לחוכמה של הקליפה. זה נקרא כנגד היוד של שם הוויה. אז אפילו אם הצדיק היה אוחז ביוד של שם הוויה, הוא לא היה יכול להכניע את פרעה. אבל יוסף הגיע עד לקוץ של האות יוד. זה נקרא בחינת מדרגת הכתר. מה זה מדרגת הכתר? זה מעל החוכמה. זה מה שדוד המלך אומר, ששיביתי השם לנגדי תמיד, שהצדיק רואה את שם הוויה לנגד עיניו כל רגע ורגע, ואיך זה מתגלה, איך זה מתבטא בצדיק שהוא הגיע עד לבחינה הזאת של הקוץ של האות יוד, שזה הסוד של מקץ שנתיים ימים, שאין לו שום התפעלות בלב משום מציאות של העולם הזה. זה כמה שמנסים לבלבל אותו ולתת לו תחושות כאלה, תחושות כאלה חריפות, שכאילו מי יודע מה קורה ואיזה משברים קורים, אבל הצדיק רואה כל רגע ורגע את שם הוויה, אז בלב הוא לא מתפעל, הוא לא מתפעל משום דבר ממה שקורה לו. זה נקרא הקוד של האות יוד, שהצדיק מגיע עד לקוד של האות יוד, כי כל עולם הרגש שלו כבר מחובר עם הקדוש ברוך הוא, לא מחובר עם הדמיונות של העולם הזה, אז הוא לא מתפעל משום דבר בעולם הזה. שהצדיק זוכה להעלות את כל הרגשות שלו לבחינת שיביתי השם לנגדי תמיד, שזה אהבה ויראת השם, אז הוא יכול להכניע את כל כוחות הקליפה. כי כל האחיזה של היצר הרע בנו זה רק בעולם הרגש שלנו, שהוא מפיל אותנו בעולם הרגש לפחדים, לעצבויות, לכעסים, להקפדות. אז שם האחיזה של היצר הרע בנו, שזה נקרא ארורה אדמה בעבורך. וזה מה שרבנו אמר, שראוי לפני הגאולה לקרוא ליצר הרע בשם חדש מדמה, זה הכוונה לכל הדמיונות שהיצר הרע מטעה אותנו ומבלבל אותנו בעולם הרגשות שלנו. לכן יש אין סוף משברים, וכל המשברים שקורים זה הכל להפיל אותנו לרגשות של העולם הזה. רגשות של העולם הזה זה שלושה: עצבות, כעס ופחד. זה היום כמעט כל הדור סובל מזה. לכן אנחנו רואים שמי שמסתכל על לוחות מודעות רואה 60-70% מלוחות המודעות זה טיפולים רגשיים. כולם צריכים טיפול רגשי. לפני הגאולה מתגבר המדמה ומפיל את האדם בבחינת עולם הרגש. ובאמת זה כל כך עוצמתי, זה כל כך חזק, עד שהוא יכול באמת להפיל אותנו ולהטות אותנו. מי יכול לעזור לנו לעלות בזה? זה צריך לדעת, היסוד והשורש של הדבר זה העניין של ההתקשרות עם הצדיק. כי ברגע שאדם מתקשר באהבה עם הצדיק, הצדיק עוזר לו לעלות. עצם העובדה שאדם מרגיש אהבה על הצדיק, הצדיק עוזר לו לעלות. הוא מאיר בתוך הלב שלו. אז עוברים משברים, עוברים עלינו משברים, וההתקשרות עם הצדיק מיד מעלה אותנו. לאן היא מעלה אותנו? לשמחה, לאמונה, לתקווה. כי הירידה זה העצבות והכעס והפחד, והעלייה זה שאנחנו זוכים בתוך כל זה לעלות למעלה. פתאום האדם אומר, אני רואה את השם, אני לא מפחד משום דבר, ואני לא עצוב משום דבר. זה על ידי ההתקשרות עם הצדיק. מובא בשאר הגלגולים, רבנו אריה הקדוש כותב בשאר הגלגולים,
בשער למד וב, יש שם השיחה בין רבנו אריה הקדוש לבין המערכו, רבנו חיים ויטל שכידוע היה גדול התלמידים שלו. והשיחה, הרבנו אריה אמר למערכו בלשון הזאת, הוא אמר לו, ודע שכל מה שהשגת וכל מה שאתה עתיד להשיג, זה הכל מחמת שאתה דבק בי באהבה. ומחמת שאתה דבק בי באהבה, הנשמה שלי מגלה לך את כל הסודות של התורה. אז זה רואים מפה יסוד מאוד גדול, שגם רבנו חיים ויטל, שהיה הגדול שבגדולים, גם הוא לא ידע את הדבר הזה, שכל מה שהוא משיג זה מחמת שהוא אוהב את הצדיק. מחמת שהוא היה דבק ברבו באהבה, אז מהבחינה הזאת נמשך לו כל הכוח. היום בדור שלנו, בדורות שלנו, שאנחנו זוכים להידבק בצדיקים באהבה, ברבנו, ברב, אז צריך לדעת, זה מאיר בתוך הנשמה שלנו. זה נותן לנו כוח לעבור את כל המשברים והגלים של העקבת הדמשיכה. כי לפני הגאולה מתקיים מה שכתוב, מה שדוד המלך אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. אז כל אדם עובר היום, כל יום, אלפי משברים. ובבוקר הוא לא יכול לדעת מה יהיה עוד חצי שעה, מה עוד שעה, מה יתחדש עליו עוד מעט. וההתקשרות עם הצדיק היא פועלת ישר לתוך הלב שלנו. היא מעוררת את הלב שלנו לתקווה ולאמונה ולהתחזקות. על ידי זה אנחנו עוברים את כל מה שאנחנו, את כל מה שאנחנו צריכים לעבור. נגיד לסיום, מעשה בדידיה ועובדה. זה היה לפני קצת יותר משנה, לא, לפני שנה וחצי, שנתיים, הייתי אצל הרב בהולנד, אז בשבת הרב כמעט לא אמר דברי תורה, כי ברוך השם היינו מעל הדברי תורה, כל השבת היה רק שירים וניגונים, היה בין 12 ל-14 שעות רק שירים וניגונים. במוצאי שבת הרב התחיל להגיד דברי תורה, ואז הוא אמר, אז הרב אמר שהכהן הגדול היה נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים, והיה מחפר את כל עוונות ישראל כידוע. שהשעה שנכנס לקודש הקודשים מחפר את כל עוונות ישראל. אבל הרב אמר כך, אבל מי שמקושר עם הצדיק האמת, אז הצדיק האמת נכנס לקודש הקודשים כל רגע ורגע, וכל רגע ורגע מחפר לו על כל עוונותיו. רק צריך, כך הוא אמר, רק צריך להיות בדלת אמות של הצדיק. שבשעה שהרב אמר את זה, זה היה במוצאי שבת. בשעה שהרב אמר את זה, עברה לי מחשבה, רק מחשבה, לא הוצאתי אותה בפה. שאלתי את עצמי, למי הרב מתכוון? האם הרב מתכוון לרבנו אל עצמו? למי הוא מתכוון? אבל כמובן לא שאלתי את השאלה הזאת. למחרת בבוקר התפללנו שחרית, מיד אחרי שחרית, מיד שגמרנו עלינו לשבח, הרב התחיל להגיד דברי תורה. ועמדתי מאוד קרוב אליו, אולי 40 סנטימטר ממנו, והרב עוד פעם חזר על הדבר תורה. הרב חזר פעם נוספת על הדבר תורה הזה, ואמר, מי שמקושר עם הצדיק, אז כל רגע ורגע, הצדיק מחפר לו על כל עוונותיו, כך הוא אמר, והעיקר זה להיות בדלת אמות של הצדיק. אז באותו רגע עוד פעם חלפה לי המחשבה הזאת, למי הרב מתכוון? כשהרב אמר את זה, הוא לא הסתכל עליי, הסתכל על הציבור. באותו רגע שעברה לי המחשבה הזאת, פתאום הרב הסתכל לי לתוך העיניים, ואמר לי, כאן זה הדלת אמות של הצדיק, שמחפר את כל עוונותינו. יהיה רצון שנזכה לזה.
Yeah.
בתור הסתרה בוודאי
חבר'ה, יש בחוץ 30 ניידות שהולכים להוציא לכם דוחות. כל מי שדואג לרכב שלו, שיוציא אותו הרגע. Yeah.
קשות, מחובות ואלוואות, רק תפילות ובקשות, בלי ויזות ורישיונות, רק שירות ורננות, בלי ויזות ורישיונות, רק שירות ורננות, בלי שופין וקניות, בלי חבל על השניות, בלי שופין עוד הפעם הבאת אותנו, על ידי שרפות על שברי צדיקים, נחיש בניין בית עולמים, על זה ציום ריה קודש, קודש קודשים, יוכלו לנו שלוש לצדיקים, על זה ציום ריה קודש, קודש קודשים, יוכלו לנו שלוש לצדיקים, על ידי יור האורות ושלוש לשונות, כל החברים של בניין סביב עולמים, על זה האל
Yeah.
עד לכאן תביא אותנו לאומה, נבוכה אותנו עד לכאן תביא. See you.
היום זה יום החגיגה הכי גדול לשנה. כל הגלגולים, זה כבר נפגע כאן 100 פעם בעולם. כל אחד שיתדר פיזה. C-E-E-E-E-E-E-E. בבקשה. פה המקום בדימונה ששלטון הגיבור תפס 300 שואלים. מהיום אין זכות כניסה, אפילו ילך במכות רצח, לא אכפת לי. אנחנו מגיע זה יהיה שומר ראש. כל אחד שנראה להביא 10 שואלים, להכין ביר מיוחד, מקום מיוחד, שלא יהיה רפורטים במשטרה. אם השואלים יקבלו רפורטים, אני אשלם. מבקשים מכל אדם שיבוא לכנס הבא, לרבות נתן ברזילי, גם הוא חייב לתפוס 10 שואלים. אז סך הכל זה מגיע ל-300. 300 רבה מאה זה תלת מאה, זה 3 דרגות בענבה. מה זה תלת מאה? זאת אומרת תלת דלת, זה גיבור עשיר, גיבור עשיר וחכם. היה לי תלת חכם בחומתו, ולא גיבור בגבורתו, ולא עשיר באושרו. גבורה זכתה להיות על הר תבור, רק הר תבור, יום זה יום כיפור ממש. כל השיר שאנו שרים, המביאים כל זה של חול, והתחבר למוצא יום הכיפורים. התלמה נפשי לילוקים בקל חי, התחבר פיוט ונשמע של שמחת תורה. שוב אני מערבבים את הכל. שוב אני אפילו מוסיעים סוכות בתשרי. כשאני כבר מתחיל בתתבב. אז כל דבר שוב אני מבלבלים. אז הפעם הנפשי זה נכתב, לכן נשמת כל חי, את דרך פרפין של כל חי, זה נשמת בפעם בשנה. שמחת תורה. והמבדי זה מוציא יום כיפור, חדותנו עם חול, שאנו כבר מוציא יום כיפור, יום אחרון של שובבים, שבו הכל נמחל, כל חד וכל אבון, בזמן שאדם מחליט שהוא לא עושה יותר חדשים. הם לא מוסלמים, שוכים למכה, ורוגמים את השטן של שם שלושה לילות. שם הם רוגמים, אומרים, אנחנו לא אשמים, שיהיה שטן בעולם. אז הם רוגמים את השם שלושה לילות, ולפני שנתיים זה פגע אבן במישהו, ונהיה ביקוע גרעיני, פעולה שרשרת. אז בביקוע גרעיני, אז מתו ב-780 אנשים, כי נהיה פעולה שרשרת, זה זרק על זה, זה זרק על זה בחזרה, וזה בחזרה. ואיראן עשה לעשרים בחרם את סעודיה, שלא שומרת על האזרחים, שלא שומרת, אנשים באים להתפלל, ואין להם שמירה ואין להם הגנה. על כל פנים שוב אני משלח כמה שומרים לשמור שם על הסדר. עכשיו זה יצא חודש תמוז. ושנה הבאה זה כבר יש סיוון. כשאנחנו הגענו היה תמוז, בין אמור 33 שנה. הגענו מבית, עכשיו זה 65, עין חט. כל יום של שנה זה הולך אחורה עוד חודש. שנה הבאה זה כבר יש סיוון. נרבן זה היה תמוז. כל האורות היה... היה, עלינו ספרי צורה, והכל היה עם מורות, עם שלל אורות. זה היה, בלי סוף אורות, זה היה הכל. הכל היה שלל אורות. כי כל היה שרחל בלאה, זה מפשיר תואר אלוקי. רחל בלאה זה מפשיר תואר אלוקי. זה היה שרחל בלאה, ודבר אפרט, שמפשיר יבוא מגדל עדר, כרתם מגדל עדר, אופן בן ציון, אשר נקרא מגדל עדר, כי עדר זה החיבור של רחל ולאה. מלך ארד זה הפירוד בין רחל ולאה. הארודים זה הפירוד. רחל ולאה, אוי לו לאדם שפגע בו ארוד, ואוי לו לארוד, שפגע בו ארוד הוא גם מסכן. גם עליו צריך להתחשב קצת. ואוי לו לארוד שפגע בו רחניה בן לוסה. אוי בו להראות שהצדיק פוגע בו, שהוא בוגש לצדיק. אז הרוד כזה שבוגש לצדיק, כבר לא יכול להיות הרוד, והוא מתבטל ממציאות.
אז כל היום האחרון הזה, שזה היום הכי גדול בשנה, יותר גדול יום הכיפורים, יותר גדול מראש השנה, שמחווים היום הזה סוף שובבים, ושאלתי גבולך מים סוף ועד ים פלישתים. אני לא יודע אם אתם קוראים את הפרשה בכלל, אבל בפרשה כתוב שהגבול הוא מאילת עד עזה, ים פלישתים, שאלה בכלל בארץ ישראל. זה יכול להיות רק לעתיד לבוא, שבוא משיח. בתנאים הלכתיים זה לא ארץ ישראל. על כל פנים, אני לא יודע אם מחזיקים מחומשים בשובבנים, אם אתם בכלל קוראים חומש, אני לא רוצה לחלוק עליכם. אני לא רוצה להתערב לכם בהנהגות הפרטיות שלכם. אומרים, לומדים חומש לשובבנים, זה נכון. שמעתי שלא לומדים. אף אחד לא מגדיר את הפסוקים האלה. אני חושב שיש כזה פסוקים, משפטים, קדיקים עבד עברי, ותהיה עבד של השם כמו שצריך, ותהיה מה עברייה, ותהיה בכנעני, זה ראשון מראה בכנעני, כמו שאדם ירוש לסוללות. תורה אחרי, אחרי חלק ב', כאשר יחמון איש, הבנו עובד עצו. זאת אומרת, אדם שלי במחה של עבד כנעני, המה עברייה, שפרה כנענית, יש את כל הבא בחינות האלה, אז הוא יכול לקבל את ההפכות שבסוף לא תהיה משקלה והכרה בארציך, לא יהיה הכרות, לא יהיה הפלות, לא יהיה משקלה, ימיך המלא, ויחיית 120, עכשיו זה שהשם יחיית 120. זה שאנחנו חיים קצת פחות, כי אנחנו מהצפלנים, כי אנחנו קמצנים. הקמצן הראשון זה אדם הראשון. אתם כולכם באים מהאדם הראשון, נכון? אם אני לא טועה, אני לא יודע בדיוק מי האבא הראשון שלכם. אז אם אתם באים מהאדם הראשון, זה יהיה בעיה. אז יש לכם גנים של קמצנות. קיבלתם גנים של קמצנות, אולי תחליפו את האבא שלכם. אולי מלאך גבריאל, מלאך אוריאל. למה האדם שהיה קמצן? כי הכתוב בזוהר חדש שרות, רשעין ג' אדם, אני פשוט קמצן, אני מצטרף להגיד את זה, זה לא נעים לי, אבל אני רוצה לעקור מכם לדעת הקמצנות. אולי תבחרו לכם אבא אחר. אם באמת אתם באים עם אדם ראשון, זה קצת בעיה, זה מאוד בעייתי. כי אדם שהיה קמצן מאוד גדול, ערב יום שהיה קמצן, שכתוב, ואדם לא זכר את האיש המסכן. אדם זה אדם הראשון, כפשוט לא. יודעים כל, מי זה אדם? האדם הראשון. מי זה מסכן? בבית המלך. הוא המסכן, רודפים אותו, מיירים, דל המדינה, מזעתקוע, מדבר יהודה, בדימון הוא היה, אין לדעי המדבר. הוא הולך להפריד, אז מיד הסגיר אותו. הוא הולך להפריד את העיר, קהילה. קהילה זה היום חפות קהילה, הנה כאן קהילה, עשית קהילה, מיד הסגיר אותו. הוא באו מלאט כדותם, הם קראו לשאול, הם עשו, זה מה שצריך לעשות, היו אנשים תמימים, עשו הכל בתמימות. אז הוא הלך לעשות את קהילה, אז מיד הם הסגיר אותו. אז הוא שואל, הורים עצומים, היסגירוני אשת קהילה? מה זה יסגירוני? שאול פעם עד פה בשער. אם אתה לא בריא עכשיו בתוך שניות, ותמיד אותה תינוקות, ותמיד ילדים, וכל עשר תינוקות, זה לא פשוט. 400 משפחות, 600 איש, זה 400 משפחות ממש. תינוקות, ילדים, גם נולדו היום, באמצע הלילה, לאסוף את כולם, לאסוף את כולם, ולברוח באיזה שער צדדי, לפני שהשעון נכנס. ולכן יש כזו שואה כל הזמן, זה לא התכפר. עוד לא התכפר. דוקטור צדיק זה עברה הכי דן מכל האווירות. ושזו אור ומירוז אמר מהלך השם, רק לא בא לעזור לדבורה. לא באתם לעזור, אוי ובואי לכם. אור ומירוז אמר מהלך השם, המלאך מקלל אותם. ושומעים שהוא קלל את הכוכבים, שנהיו כוכבים שחורים. יש כוכבים שחורים, זה הכללה של המלאך. אור ומירוז אמר מהלך השם, אור ומירוז יושביה, כי לא באו לעזרת השם בגיבורים. אדם לא בא לעזור לצדיק, אז הוא מקולל לכל הדורות, הוא בניו לבניו בכל הדורות, שהוא לא בא לעזור לצדיק. אז הוא אומר, הוא אמר מלאך השם, קרה קראנו את זה, מתי קראנו את זה ילדים, אתם יודעים? אתם הולכים לבית כנסת. אתם הולכים כאן לבאר שבע.
אז מתי קרה לזה? אתם לא יודעים, לא שמים לב. אבא לא מראה לכם מה שקוראים בהפטרה? לפני 10 ימים קראנו את זה. 10 ימים קראנו אורו מרוז הממלא. אני לא יודע מה מבוגרים יודעים את זה. אולי אם אולי בערב שבע לא נגיד לקרוא את זה, יכול להיות. אני לא, אמר, אני לא מדרך במנהגים. כל אחד המנהג שלו. אז אורו מרוז אמר מלאך השם, אז קראנו את זה לפני 10 ימים קראנו את זה. מרוז אמר, אורו מרוז זה שבע. אני לא יודע, אולי בשבע התחילו להניג את ההנהגה הזאת, לקרוא את הפסוקים האלה. אחרי בשלח, אחרי בשלח, קוראים את הפסוקים האלה. אני לא רוצה להתאהב לכם במנהגים שלכם, אנחנו לא באנו כאן לעשות לכם סדר חדש. כל המשיר עם הסדר שלו. אבל כדאי שתקראו את זה, זה פסוקים מעניינים. פסוקים מעניינים, בתה שם דבורה, ורק בן אבינועם, זה שירה הזאת והשם, שירה להשם, אז השירה להשם, אנוכי השירה, אמרה אנוכי, פעמיים אנוכי, כתוב שדבורה זכתה לפעמיים אנוכי, משה זכה לפעם אנוכי, זכה ל... כי הצדקים בכל דור זוכים לפי שניים, אנוכי להשם, אנוכי השירה, היא זכתה לפי שתיים, וכן זה אורי דבורה, אורי דבר שיר, קום ברק, ושווה שתביכה בן אבינועם, כי ברק לא תלך למלחמה, אומר, את אישה משוגעת, את אישה הדויה, איזה עזויות יש לך? ללחם מפוטין, מסוריה, רוסיה בסוריה, זאת לא מפתיעות. מה פתאום? אז, אם תלכי איתי טוב, אומר, הכל הפסדת, גמרנו. אתה לא שמעת בקולי, לא עשית מה שאמרתי לך, אז תדיג אומר לך, אתה לא שומע, אתה מאסס, בסדר. ויקח עוד כמה דורות להשלים את זה. כמה גלגולים. רב עקיבא היה בתוך סיסרא. רבי עקיבא היה בתוך סיסרא. סיסרא זה לעשות בתשובה, יותר יכול גדול הדור. סיסרא עושה תשובה, גדול הדור, כי היה בתוכו נשמת רב עקיבא. בכל ראשי שזה שעש לצדיק. עוג מלך הבשן זה שמעון בן נתנאל. כל ראשי הכי גדול יש לו נשמת לצדיק בתוכו. חבויה. שמות לזו לתשובה. אבל כיוון שאדם הוא קשה עורף, והוא לומד שוב בנים, אז הוא לא עושה תשובה. שוב בנים לא עושים תשובה. שעורף, מה אני אעשה? לכן אני אומר לכולם, לא להיות שוב בנים. אולי בסוזם, כן יעשו תשובה. אז, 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 אז הרגע הזה, שצריך לעשות תשובה, הוא בעצמך לעשות תשובה. הוא רואה שכבר הכל נשרף. הוא רץ ברגלה, הוא אומר לה, עין. מייעל, תגידי עין. אם תגידי עין, את מנצחת. אני לא רוצה להגיד מילה אחת עין, אני עין, ולחזור על המילה עין, ולדעת שהוא עין, אז גם זה כתוב, אני לא יודע אם אתם קוראים את זה. אם תקראו בשנה הבאה, אז שימו לב, יש שם שנה זמן להכין את זה. אז הוא אומר לה, תעמדי בתורות, תגידי עין, רק תצעקי עין, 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 אני, כמו, כמו בנתניה, הוא צעק, לא אני, לא אני, לא אני. אז הוא הגיע למגיד, אז המגיד אמר, אתה אמרת אני, יש לצעק פה לא אני. אז העין זה אותי עוד אני. אם פעם אדם אמר עין, אני רוצה להגיד עכשיו מיליון פעם עין. אז הוא אומר, תצעקי עין, תצעקי עין, תצעקי עין. ואז היה מפלה של סיסרא, שצעקה עין. ואז בספר לדירים, מקיב החימה, מים שאל, חלב נתנה. בספר לדירים, מקיב החימה, שזה גימטריה 360, גימטריה ש"ס, כי אדם בא לעולם ורק ללמוד ש"ס. זאת אומרת, שעניין של רבנו, זה רק ללמוד ש"ס, אין שום דבר אחר. זה רק לשב 16 שעות ללמוד ש"ס. לגמור מסכתו, לגמור עכשיו בסוטה, למדגים אלו מדבד, עד מפה 16 דף, עד לבוקר. עד 6 בבוקר, מה שכאן לעשות? אפשר לגמור 16 דף, 3,000 בש"ס, זה 15 דף. והידן יצטוב לאחור, חייבן הלך אחורנית, וחיים הלך אחורנית. היא אמרה וינוס, ולמה אלה שזרקו הבנים קיבלו מלכות? פה רואים שנזרוק הבנים זה עניין גדול. מי שזרק הבנים קבל מלכות. יהודה זרק הבנים קיבל מלכות. היה יהודה לקודשו, ישראל של הדנת יהודה זה לפרוץ ראשון, זה פשוט יהודה לקודשו. ויש משהו קפץ ראשון. באמת קפץ ראשון, אבל בנימין קפץ עם התינוקות, עם הילדים. יהודה קפצו רק הגיבורים.
הילדים נשארו על החוף. אבל מי נקרא את כל התינוקות? שמנו על הכתף, ארבע תינוקות על הכתף, אמרנו שאם מי שיסע לאומן, אפשר עוד להגיע בשבת, יושב על הכתפיים של הטייס, אחד, שניים כתף ימין ושלושה כתף שמאל. אז הם עברו את הים, גם לקחו, שניים כתף ימין וכתף שמאל, וכך עברו את הים. הם היו תמימים, הם לא ראו שום מניעה איך לעבור את הים. יהודה יסס, יהודה חשב, לעשות רפסודות, אוניות, דרך אגב, קודם כותב הנציב, יש על המחיל של הפירוש הנציב. הוא מביא את הפירוש הזה, שיהודה חיפש דרך טבעית, והיסטר, בסדר. נעשה רכבים מגומי, נעשה רכבים מפלסטיק, נעשה רכבים ממסטופים, נעשה גלגלי ים, נחפש כל מיני עצות, צריך לעבור את הים. אבל בימין לא מחפשים עצות, הם הולכים עם הצדיק. כמו זבולון, בלי לב, הולכים בלי לב, מתוארים על צדיק, לא צריך שום עצות. לא רכב אמפיבי, ולא רכב מגומי, ולא אוניות, ולא ספינות, לא ספינות אוניות, הולכים פשוט בתוך המים, אין מים, אין ים, לא קיים כלום. תראה מה לך ללכת, תלך. אין כלום, תלך, אין שום דבר. לא נוסע לביסאו. הבימין הבינו את זה כפשוטו, אבל יהודה הבין את זה עם החוכמולוגיה שלו. כיוון שהייתי מחוכמולוגיה, אז הוא רק קיבל את המלכות, אבל לא את בית למקדש. כי מי שמקבל את המלכות, זה להיות משום חוכמולוגיה. מה שהצדיק אומר, זה קודש קודשים. דברי שהדברים שירו על הצדיק, כי מראה על השכינה. הוא מראה על השכינה, כי הצדיק זה השכינה, הצדיק השכינה מעוברת בו, הצדיק זה האלוקות, שידע למטה, שידע פה למטה בעולם, ושאין ים ואין כלום. ולכן זבולון, שזה עם חרף ונפשו למות, הם הולכים בלי לב, לא צריכים לב. לאדור בלי לב, הם עודרים בלי לב. למה לאדור? כי נפצי הגיע נקבעים במעדר. נפצי הגיע לא נעלים בנעל וגדר, או נעל ופרט. צריכים לאדור עם המעדר, לפת מכה עם המקבוש, או עם העת, ואז קונים נסטרי הגר. אדם יש לו פה איזה ערבי, שמעילי, שכן שלו, והוא כבר התגייר, אבל אין לו בנים, ויש לו נחלה ברעת, יש לו נחלה שם 1,000 דונם ברעת, אז הוא רואה שהוא נפטר, אז הוא רוצה לקחת מעדר, עת, לתת מכה אחת לקרקע, לכל 1,000 דונם, זה הכל ביחד, והוא קנה את כל 1,000 דונם, במכה אחת. אבל אם הוא סוגר את השאר, הוא לא קונה. כי הוא צריך לעשות מעשרת בגוף הקרקע. ואתם הם אביהם כסף וזהב, הרי מצורות, ויש שם כסף וזהב, אגזים של זהב, הוא קונה הכל. כל מה שהוא מכוון הוא קונה, ומאם יכול לקנות בשנייה אחת קרקע של 1,000 דונם, עם מיליון אגזי זהב, שבכל אגז יש מיליון דינאי זהב. אז אם אדם הולך ויתרות עם הצדיק, אז הוא קונה את הכל, קונה את כל העולם. הוא זוכה בכל העולם, בכל העולם יש איזה דין הפקר, כל העולם שלך לגויים, בגויים זה דין הפקר. אז ברגע שאדם הוא הולך עם הצדיק, אז ברגע שאדם עמד רב עם עובדת ארץ, רב יצר גויים, השם יתיר ממלם לישראל. כל העולם שייך רק לעם ישראל. כל העולם כולו שייך רק לעם ישראל. ויוסף קנה את כל העולם. כי הם יכולים להיות באדמות, את הכל. בכל העולם, חוץ מאדמות, יוסף הצדיק. יוסף שכל העולם של יוסף הצדיק, אנחנו כולנו יורשים של יוסף הצדיק. אז זה מה שכתוב בסוף הפרשה. שמדען יזכה להיות בחינה של עבד, כי תגנה עבד עברי. שזה עולם האצילות. הוא יזכה להיות בחינה של עמה עברייה. שזה עולם הבריאה. הוא יזכה מנה של עבד כנעני, זה עולם היצירה. ואחרי זה גם שפחה. היה לי צון, היה לי שוב וחמור צון, ואיזה שפחה מהמדען זה אביגיל. מה זה שפחה? שהייתה שפחה של השם. כאן לא אחות אביגיל, ואין לו אישה אביגיל. אז השם הכי כזאת זה אביגיל, שמי שזוכר לשם הזה, אז בשפחה זה אביגיל, שרק עבדה את השם, אז היא זכתה, נקרא שפחה, וזה מה שכתוב כאן שפחה, שכי ישרית איש את אין עבדו, אין עמתו, חופשי שישרן את ברד בינו, כי ישחית
תשריט זמרד לתשנח, תשריט, תשנח, תשנח, זמרד, אז מה יהיה תשעת המתים, כתוב לך לברכה, ולא יושבים לשחד את הארץ, זה תשנח. כשמתשעת המתחד כבר אין מלחמות, אין כבר גזרות, ולא לשחד את הארץ, זאת אומרת לך לברכה, בהלך לך, כשמתשעת המתחד אין שום גזרות יותר. כל אדם צריך רק לעבוד לשם בתמימות, לא להסתבך, לעבוד את השם, ואז הכל ייפתח לו, צריך לשלח את האם בתף של המתחת. שמאז עובדים לשם בלי שום גזרות, כל העולם בידי ישראל, כל העולם בידי שלטון ישראל, כל העולם בידי הצדיקים, בידי הצדיק האמת, תף של המתחת, צריך לשלח את האם, כי אפשר לשלח, אנחנו בן בית ראשון, שנת תח, כבר בנו את הבית, תף תף כפחת, אנחנו בגלות, ושאנחנו בדיוק 1950 שנה. תשעה בעבר ועוד 50 שנה, מי שחיה עוד 50 שנה, זה בדיוק 2,000 שנה, שאז כבר ודאי ודאי יבוא מלך המשיח, לגודל שמה ממנו, אמן. אמן. סגד, יש לי נגיד קדיש. סגד, יאלי, סגד, יש מי רבו. אמן. כל מה אני רואה, עוד כאן, יאללה, אז לא מגלה, גרם משיחי. חי, יאי, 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 מרון, חי, דבר בית ישראל. מה גול, מה גול, אם הוא אמן. ושבא מבואה, ללך מיון, מה ידבר, שבא, שבאיש נסל, לא, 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 לא. זאת אומרת, יש ממשלה, בריחו. נעילה, נעילה. ולכל עצמו, ושיר עשו. עוד אומרה, ולמה ימוע, אמן. יש למה הבא משמיה. יושב ימוע, אמן. שם אומרה, זה לא ימוע, אמן. ועכשיו אני אלך למשרד של המנהל העולם. של המנהל העולם. Yeah.